שמענו בשעה וחצי הראשונות של היום הזה את השאלה, את העיסוק בשאלה בעצם מה הייתה תוכנית הייצוב, האם הייתה פה מהפכה, האם הייתה פה כוונה למהפכה. ואני רוצה לחזור לתזה המקורית של יום העיון, שכן הייתה פה מהפכה. לפני שבוע הזדמן לי לעיין במושג מהפכה כשלמדתי למבחן בהיסטוריה עם הבן שלי בכיתה ח', וזה המושג כפי שהוא מוגדר בספרי ההיסטוריה שלנו לכיתה ח'. אירוע היסטורי שהתרחש בזמן קצר וחולל תפנית בכל תחומי החיים. אמא, מה זה זמן קצר? 50 שנה, 100 שנה, מדובר שם על המהפכה הצרפתית, המהפכה המדעית. אז אם נתייחס למהפכה כאל באמת שינוי בכל תחומי החיים, שמתרחש על פני כמה עשורים, אנחנו עדיין נמצאים בעיצומה של המהפכה הנאו-ליברלית, ובזה יעסוק המושב הנוכחי. כשאני מקווה שמתוך הדברים נראה עד כמה מקיף השינוי שבכל זאת קרה פה, גם אם תחילתו ב-67 או ב-77 או ב-85, בראייה היסטורית מדובר בתקופות מאוד קצרות. אז הדוברים שלנו הם פרופסור אריה רמון, המחלקה לכלכלה, מייסד התוכנית לכלכלה בחברה בוון ליר, שידבר קצת על הדוקטרינה הכלכלית-חברתית, מה קרה לה מאז 85, ובעיקר בדגש על המשברים הכלכליים. נמצא איתנו פרופסור דניאל ממן, ראש המחלקה לסוציולוגיה, ואחד החוקרים המובילים של הסוציולוגיה הכלכלית והפוליטית בישראל, והוא ידבר על המערכת הפיננסית, במעבר מהמדינה המפתחת למדינה הנאו-ליברלית. ונמצאת איתנו דוקטור טלי קריסטל, שהיא מומחית לנושא של שוק העבודה, התאגדויות עובדים, והיא תדבר על היחס הון עבודה ומה קרה לו בתקופה הזאת, ועל ההשפעה של הדברים האלה על השוויון. ואם כל הדוברים יעמדו בזמנים, אז אני אדבר על מה קרה למערכת החינוך, ואיך החינוך הפך למצרך תחת המשטר הנאו-ליברלי. אז נתחיל עם פרופסור רמון, בבקשה. הדיון הקודם הזכיר לי, לא אגיד נשכחות, דברים זכורים היטב, והביא אותי לכמה מחשבות על זה שאני לא מסכים עם חלק מהאינטרפרטציות, ואם אני אספיק, במגבלות הזמן נוגה אל תדאגי, אז אני אומר גם את הדברים האלה. אני אקח אתכם לכיוון קצת יותר, אני אקרא לו כללי או היסטורי, כי הנאו-ליברליזם שעליו אנחנו מדברים היום, הוא לא עלה רק אצלנו, ואני אדבר עליו במיוחד כפי שהוא מופיע אצל הכלכלנים, אלה השמרנים, שהם רוב הכלכלנים. ובמיוחד אני אנסה לראות איך התפתחה המחשבה של הכלכלנים, גדול, על מקרו-כלכלה, על מדיניות מקרו-כלכלית, שזה הנושא של תוכנית הייצוב. אני רק אומר מילה אחת של הקדמה, שאני בלעדיה לא יכול, וזה שאני חושב שבמושב הקודם אני הרגשתי קצת לא נוח, כשעשו הקטנה לנושא המרכזי שעמד בתוכנית הייצוב, והוא הנושא של האינפלציה. אני יודע שהזכירו אותו, וכולם אמרו שזה נושא חשוב, אבל לדעתי, וגם לפי מיטב זיכרוני, שהוא כבר לא מי יודע מה טוב, אז אתם לא צריכים לסמוך עליו, אתם יכולים לבדוק את זה אחר כך בעצמכם, העניין של כותבי ומבצעי תוכנית הייצוב של יולי 85, כבר יותר מ-30 שנה, היה לעצור את האינפלציה בישראל. והאינפלציה בישראל הייתה מחלה שהשליחה על ראיית חשבון של ריקי, אבל על כל הכלכלה. כל הכלכלה קרטעה, ובמיוחד הכלכלנים חששו, ממש חששו, ככה אני זוכר, שהכלכלה כולה תתמוטט, כי אינפלציה שעולה מחד ספרתית לדו ספרתית לתלת ספרתית, ואחר כך אולי להיפר אינפלציה, יכולה ומוטטה בעבר, בהיסטוריה הכלכלית, משקים שלמים. אין לי זמן להרחיב על זה, אבל אני חושב שצריך לראות את תוכנית הייצוב, ותכף זה יתחבר למה שאני אומר עוד כמה דקות, כתוכנית שעיקרה בלימת האינפלציה. ובזה התוכנית הצליחה. ולפי דעתי זה המפתח להבין מה היא עשתה לכלכלה, לכלכלנים, להשפעה שלהם, וגם לניאו-ליברליזם אצלנו בארץ.
אני אקח אתכם למקום קצת אחר. אני רוצה לדבר על השקפת הכלכלנים, על השיטה. ואני אדבר עליה, שוב, במבט היסטורי. הכלכלנים, בגדול, רואים בשיטה של השווקים, מה שאנחנו לפעמים קוראים לו בקיצור קפיטליזם, מילה שלא תמצאו במחלקות לכלכלה כמעט. בקפיטליזם הכלכלנים רואים שיטה שהיא בעיקרו של דבר שיטה שעובדת היטב. עכשיו, אנחנו יודעים שלא כל הכלכלנים חשבו ככה. לא כל הכלכלנים חשבו ככה מאז שנות ה-30 של המאה שעברה, מאז המשבר הגדול. המשבר הגדול הוליד את הפילוג הגדול בין הכלכלנים, המקרו-כלכלנים, המחשבה המקרו-כלכלית, בין כלכלנים שתמכו בקפיטליזם וחשבו שכדי להציל אותו וכדי שהוא יתפקד באמת היטב, צריך להתערב בו, להתערב בתהליכים הכלכליים, אפילו להתערב הרבה, אפילו להתערב הרבה מאוד, שזאת הייתה השקפה אליבא די הרבה אנשים, גם אני, של קיינס, בספר הגדול שלו של 36, לא לפני כן. וזאת ההשקפה שזכתה לכינוי קצר של הכלכלה של קיינס. הכלכלה, הקיינס להבדיל אותה, כמו שתכף נעשה, ממה שאנחנו קוראים לו לפעמים הכלכלה הקיינסיאנית או הקיינסיאניזם. הם לא בדיוק אותו דבר, ואני אומר על זה שתי מילים מיד. מול קיינס הופיעו שני אגפים גדולים. אחד שאני לא אדבר עליו היום, כי אין לי זמן, שנולד מהבחור הזה, השקפה שאמרה, קפיטליזם לא טוב, שללה את הקפיטליזם, הייתה ביקורתית עליו עד כדי שלילתו. אני לא אדבר עליו, אבל מול קיינס הופיע דמות אחרת, אז, בשנים ההן, ואחר כך הצטרפו אליה עוד כמה דמויות חשובות, וזה האדון פרידריך פון הייק. פרידריך פון הייק, כלכלן אוסטרי, נולד בוויינה, ויינה, ושייך לאסכולה האוסטרית בכלכלה, והיא מייצגת את הקוטב הרדיקלי השני, הייתי אומר, זה שעומד מול קיינס והמעורבות המסיבית בכלכלה כדי להציל אותה. וזה הקוטב שבא ואומר, הצרות בכלכלה מתחילות וביניהן נגמרות בזה שמתערבים בכלכלה. אם לא תתערבו בכלכלה, הכלכלה תתפקד למופת. הוויכוח הזה מתנהל בין שניהם בשנות ה-30, אין לי זמן כמובן להיכנס לזה. הוויכוח הזה מתנהל בין רבים מיורשיהם מאז ועד היום, ואני במעוף ציפור בשלוש דקות ארצה להגיד לכם איך הגענו לזה שהיום רוב הכלכלנים הם יושבים במחנה ההייקיאני, גם אם הם לא יודעים מי זה הייק, וגם אם הם לא קראו אותו אף פעם, וגם אם הם לא נצליח לשכנע אותם, שווה לקרוא אותו, לא בשביל להסכים איתו, בשביל לראות שהוא היה בן אדם חכם, היו לו טענות, לפי דעתי שגויות, אבל היה לו מה לטעון, והוא ניצח, ומאוד מעניין לדעת איך הוא ניצח. גם על זה אני אומר רק שתי מילים, כי לא יהיה לי זמן. אז יש לנו את קיינס והייק ככתבים בוויכוח על מה זה מקרו-כלכלה, ויש לנו התפתחויות שמביאות אותנו אחרי תקופה מסוימת שבה לקיינס יש השפעה גדולה, אבל לא בצורה שבה הוא כתב את הדברים, אלא בצורה, אני הייתי אומר, קצת פשטנית. בכלכלה, כל מי שלמד קורס מתחיל לכלכלה, אז הוא יודע שיש משהו שנקרא ISLM, ויש איזושהי מערכת מקרו-כלכלית פשטנית כזאת, ובעזרתה מציגים את העולם, וקוראים לזה הכלכלה של קיינס. בעיניי זה לא בדיוק הכלכלה של קיינס, זה כלכלה מאוד פשטנית, היא לוקחת כמה רעיונות חשובים של קיינס, כמו של ניהול הביקוש המצרפי בכלכלה, שבעיניו לא מוסדר בצורה אוטומטית. אי אפשר להשאיר את הכלכלה לנפשה ולעצמה ולקוות שהיא תגיע למצב האופטימלי, מכיוון שהביקוש המצרפי בכלכלה אינו מסתדר כמו שצריך לרמה הנכונה שלו. אני מסכם לכם עכשיו במשפט פשטני קצת, טענה מאוד מאוד גדולה וחשובה שלו. את הטענה הזאת לקחו ב-ISLM, אבל הרבה מהטענות האחרות של קיינס לא לקחו, וויתרו עליהן. היחס שלו לאי ודאות בעולם, היחס שלו למה אפשר לדעת ומה אי אפשר לדעת, היחס שלו לשאלות על הצורך, לשאלות, לתשובות, על הצורך להתערב בכלכלה בצורה מאוד מאוד מסיבית. לא רק לנהל את הביקוש המצרפי, לא רק מיסים והוצאות הממשלה הן מפתחות להכוונת הכלכלה, אלא הרבה יותר מזה. קיינס רצה להשתלט על תהליכים של השקעה, הוא קרא לזה סוציאליזציה של ההשקעה, הכברה של תהליך ההשקעות במשק, זה כמעט סוציאליזם, אבל הוא לא סוציאליסט, הוא קפיטליסט.
הקיינסיאניזם נופל, אני אתחבר פה לריקי בהרצאה הקודמת שהזכירה את זה. הקיינסיאניזם נופל בגלל הרבה סיבות. בראש ובראשונה כי קיימות אסכולות נגדיות ויש עובדות בעולם המקרו-כלכלי שמתנגשות עם הכלכלה הקיינסיאנית, במיוחד הסטגפלציה, אבל לא רק היא. ובשנות ה-70 הקיינסיאניזם נופל. האנשים שאנחנו נתקלים בהם כמעצבי תוכנית הייצוב, הם גם הם בתוך תהליך של מעבר. הם היו בחלקם קיינסיאנים, אבל הם ביחד עם ההיחלשות של האסכולה הקיינסיאנית, הם הולכים ומשנים את דעתם שלהם. הם עוברים מהשקפה קיינסיאנית מתערבת, לא מאמינה בכלכלת השווקים יותר מדי, לכלכלה שמאמינה יותר ויותר בכלכלת השווקים. יותר ויותר הם מאמינים שהשווקים יכולים והממשלה מקלקלת. יותר ויותר הם הולכים בצעדים קטנים אל הכיוון שהייק כל הזמן מציע אליהם. הכלכלה כולה כמקצוע, ביחד עם המוניטריסטים, וביחד עם אסכולות אחרות שצומחות ב-30 השנים האחרונות, 40 השנים האחרונות, היא הופכת להיות יותר ויותר כלכלה שאני לפחות קורא לה כלכלה היקיאנית. בשבילי כלכלה היקיאנית וניאו-ליברליזם בכלכלה זה כמעט אותו דבר. המסקנות של שתיהן הן דומות מאוד. לא צריך להתערב בכלכלה. ככל שנמעיט להתערב בכלכלה, על כל מרחביה, החינוך, הבריאות, כל פעילות כלכלית בשוק העבודה, הכל. ככל שנמעיט להתערב, כך ייטב. האסכולות האלה הולכות ומתחזקות בכל העולם, וכמובן גם אצלנו. אנחנו אי קטן מאוד בעולם האינטלקטואלי, הכלכלי, האקדמי. אנחנו מושפעים מאוד ממה שקורה בזרמים הכלכליים הגדולים בעולם, בארצות הברית ובמקומות אחרים. וגם אצלנו הולך ונחלש את ההשפעה של המחשבה המאוד מקובלת אצלנו בשנות ה-50 וה-60 של הממשלה יש לה אחריות גדולה והיא צריכה לפתח ולהשתמש בכלים מקרו-כלכליים כדי לכוון את הכלכלה. את שלושת החברים האלה כבר ראיתם. על הוויכוח היסודי בין היקיאנים והקיינסיאנים, את תכווני אותי מהזמן לאט לאט מגע. אני כבר דיברתי על קריסת הקיינסיאניזם, אני לא רוצה להרחיב יותר, על עליית היקיאניזם. אני בקיצור נמרץ, אמרתי לכם את מה שאני חושב. ועכשיו אני רוצה לעבור לנושא שלשמו התכנסנו כאן היום, וזה לראות איך עלה הניאו-ליברליזם בעקבות 1985. השקפתי שונה קצת ממה ששמענו כאן מקודם, אני חושב ככה, בקצת, במעט. מה שקרה ב-1985, לפי דעתי, זה שהחבורה של הכלכלנים שהובילה את תוכנית הייצוב, הצליחה במקום שהרבה אנשים חשבו שהיא תיכשל. תוכנית הייצוב וההשתלטות על אינפלציה היא לא משימה כל כך פשוטה. אני בהבנותיי כבר חייתי אז, אפילו הייתי אדם בוגר, ואני זוכר שכשהודיעו על תוכנית הייצוב בלילה אחד בחדשות, היא הופיעה מהסוד, היא לא נידונה במעגלים הגלויים, אבל היא הופיעה בחדשות ברגע מסוים. אני הייתי בטוח, אני זוכר את זה עד היום, שכמו עוד כמה וכמה תוכניות לפניה, גם היא תיכשל, ולא תצליח להוריד את המשק, שהוא מורכב, חיה די מסובכת, שבה כל אחד עושה מה שבא לו בראש, היצרנים, הצרכנים, בעלי הפירמות, המשפחות, כולם עושים מה שהם רוצים, פתאום יצליחו לשכנע את כולם שתהליך האינפלציה, שכולם כבר התרגלו אליו כאילו, ייפסק. וגם אני טעיתי בזה, וכמו הרבה מאוד אנשים. ומה שקרה לכלכלנים האלה, לחבורה הזאת של הכלכלנים, ודרכם לכל מקצוע הכלכלה, זה שהם זכו להרבה, נקרא לו הון פוליטי, הון של הון אינטלקטואלי מסוים. הם באו והם אמרו, אנחנו ניתחנו נכון, אנחנו יודעים, יש לנו את הכלים, מתמטיקה, סטטיסטיקה, אנחנו יכולים לעצב מדיניות, והמדיניות הזאת מצליחה, תנו לנו את אמונכם. ובדיוק זה מה שהם עשו. זאת אומרת, יותר מאשר תוכנית הייצוב הכילה בתוכה את המגמות שבאו אחריה של ניאו-ליברליזם והפרטה וכך הלאה, היא יצרה שינוי כיוון במובן שהמקצוענים הפכו להיות בעלי הרבה סמכות והרבה כוח, והם השתמשו בכוח הזה. ב-1986, ממשלת ישראל, אגף שממונה על חברות הממשלתיות, פנה לחברה אמריקאית פיננסית, פרסט בוסטון, וביקש ממנה תוכנית להפרטת המשק הישראלי.
החברה הזאת סיפקה להם סדרה ארוכה של כרכים, אפשר למצוא אותם בכל מיני מקומות, הם היו אז די סודיים, והתוכנית הזאת מפרטת מה צריך להפריט בתחום חברות הממשלתיות הגדולות, ובאמת עבדו לפי התוכנית הזאת אחרי זה. איי, איי, איי. וידעתי שהיא תהיה אכזרית. התוכנית הזאת של תוכנית ההפרטה הקודם של החברות ממשלתיות, ואחר כך של החינוך, לא התממשה עדיין, אבל קצת מתממשת. שינויים דרמטיים בבריאות, שינויים דרמטיים מאוד בשוק העבודה. כל השינויים האלה מתגבשו לאסטרטגיה שבתוכה אנחנו חיים ועדיין מתנהל מאבק עליה. עד היום, המפרקים של מדינת הרווחה הישראלית, המביאים של הרעיונות של פחות ממשלה ופחות מיסים ופחות מעורבות ויותר לשוק הפרטי ולסמוך עליו, הם יושבים במוקדי קבלת ההחלטות. הכלכלנים שאנחנו מייצרים במחלקות לכלכלה באוניברסיטאות, הם יושבים במשרד האוצר, הם יושבים במשרד האוצר ומשם לקחו אליהם את כמעט כל הכוח לנהל את המדיניות הכלכלית בישראל ומנהלים אותו בדיוק לפי הקווים שהם למדו ומאמינים בהם, כמו שהכלכלה נלמדה מאז שנות ה-80, 90 ו-2000, שהרבה פרטי זה טוב, והפוליטיקאים הם מושחתים ולא יעילים, וההון והשווקים הם נקיים ויעילים, וצריך לתת להם יותר ויותר השמן והרזה, אתם מכירים את זה, והיו הרבה מאוד כוחות שתמכו ודחפו את זה, וברור שיש פה ברית בין ההון, ההון הקיים וההון הפוטנציאלי, אנשים שהם היום בעלי הון ואנשים שרוצים להיות בעלי הון, אנשים ששואפים להיות בעלי הון וחושבים שיש להם את היכולת, והם עומדים בברית עם אינטלקטואלים למיניהם, הם לא המציאו שום דבר חדש. כשהייק ב-1947 ראה עולם שהוא לא הסכים איתו, זה הייק שחי באנגליה, הוא עבר מוויינה ל-LSE, ללונדון, כשהייק חי בלונדון והוא רואה את העלייה של הלייבור לשלטון, 1945, מי שעוד זוכר יודע שזה השנה שבה מיישמים את תוכנית מדינת הרווחה הנרחבת ביותר, אולי הנרחבת ביותר שאני זוכר ומכיר, הוא מודאג מאוד, מודאג מאוד משום שהוא חושב במושגים שהוא קורא להם תמיד ה-slippery slope, המדרון החלקלק, המדרון החלקלק שבו מקצת מעורבות, מקצת הלאמה, מקצת מדינת רווחה, נגיע לקומוניזם, לשלילת החופש וכו' וכו' וכו', ולכן הוא יוצא נגד כל זה. הוא מקים ארגון בינלאומי של אינטלקטואלים מעטים בתקופה ההיא ב-1947 כמוהו, נקרא Montpelerin Society, תקראו עליו איפה שאתם רוצים, היום יותר ויותר מסבכים שלו מתגלים ויוצאים. זה ארגון של אינטלקטואלים שמרנים, שואפי קפיטליזם לא מרוסן, שמתחברים עם בעלי הון שמבינים שכדאי להם לשים כסף, לא סתם מילים, גם כסף בפעילות שאלה עושים, ומקימים רשת ענקית של מכוני מחקר ו-think tanks ועיתונים והשפעה על פוליטיקאים, ומספקים להם עוזרים פרלמנטריים ומה שאתם רוצים ומה שחשבתם עליו, ועיתונאים, הם מתחברים אליהם ומסבירים להם שכלכלת שוק זה הפתרון לכל. שניאו-ליברליזם בשפה שלנו, או היקייניזם בשפה של אפשר לחשוב עליה גם כן, זה הדרך לגאולה. ידידנו מילטון פרידמן, במרכאות ידידנו, הוא שותף לפרויקט הזה. מילטון פרידמן והייק הם עובדים ביחד במונטפלרין סוסייטי, הם לא מסכימים על כלכלה בהרבה דברים. הייק הוא לא מוניטריסט. מילטון פרידמן מוניטריסט ועוד איך. הוא מאוד פשטני ומאמין באקונומטריקה, מילטון פרידמן. אייק לא כל כך. אבל הם מאמינים שניהם בדבר אחד שכתוב במניפסטו הקפיטליסטי שלהם. אחד מ-1944, הדרך לשיעבוד, עכשיו יש בעברית. מי תרגם? מכון שלם. והשני של מילטון פרידמן מ-1962 או 3, אני כבר לא זוכר, Capitalism and Freedom. קפיטליזם וחופש, שתורגם קודם על ידי מישהו אחר, אבל עכשיו הוציא הדפסה עוד פעם, מכון שלם. מכון שלם זה הדוגמה, אבל יש כאלה בכל העולם עשרות ומאות, בתרום אמריקה ובאמריקה ובאירופה.
הניצחון שלהם, אם אתם שואלים איך הניאו-ליברליזם מנצח, הניאו-ליברליזם מנצח כי דעת הקהל בארצות הקפיטליסטיות מושפעת בצורה דיספרופורציונלית על ידי רעיונות היקיאנים ולא על ידי רעיונות קיינסיאנים. אני לא מדבר על מרקס ועל סוציאליזם ועל גוונים מהסוג המגונה הזה. הזמן לא מרשה לי להרחיב את זה. המפרקים הם נשענים חזק מאוד על הטענה שזה הכל מדעי, שהכלכלנים יודעים, שהם יודעים כי הם מתמטיקאים וסטטיסטיקאים ויש להם קבלות על הצלחות. זה שילוש שקשה מאוד להילחם בו וקשה מאוד לבוא ולומר יש פה אינטרסים, יש פה שאלות חברתיות אחרות, יש פה שאלות מוסריות אחרות, שאלות שעליהם הכלכלנים לא רוצים לדבר. אצל כלכלנים אין מה לדבר על חלוקת הכנסות. לא בשיחות בטלוויזיה או במקומות כאלה. כשהם כותבים את ההגות שלהם, הייק ומילטון פרידמן, הם מסבירים לנו שאי שוויון היא לא שאלה כלכלית. היא לא שאלה שצריך לשאול אותה בכלל, כי מה שיוצא זה מה שיוצא ולא כדאי להתערב בזה. כששואלים כלכלנים, האם המערכת היא אידיאלית עד כדי כך שאפשר להפקיר בידיה את הסביבה, למשל עכשיו, זה מאוד רלוונטי, הם אומרים כן, בלי שהם יודעים אם זה נכון או לא נכון, והסביבה נשלטת על ידי כוחות השוק במשך עשרות בשנים וגם היום, ולא על ידי שום הכוונה אחרת ממקום אחר. וכששואלים, מה, גמרתי? משפט סיכום. וכששואלים כלכלנים על משברים, מאז המשבר הגדול, ועד המיתון הארוך שהתחיל ב-2007-2008, שאולי יהפוך למשבר 2 ואולי לא. כששואלים כלכלנים, צריך לעשות משהו בקשר למשברים? הכלכלנים השמרנים, לא קיינס, אומרים, לא צריך לעשות שום דבר, הכל יסתדר בעצמו. הרצאות הקודמות, השחקנים ששחקו מולנו, היו פוליטיקאים, היו כלכלנים, היה קצת פה ושם גלובליזציה. השחקנים שאני רוצה לדבר עליהם הם סוכניות מדינתיות, שזה שחקנים אחרים, קצת חלק מהכלכלנים הם בתוך העסק הזה, חלק מהפוליטיקאים, אבל אני רוצה להתמקד בסוכניות מדינתיות, ואני רוצה בעיקר לראות מה קרה לאורך זמן בתוך מערכת היחסים בתוך המדינה עצמה, לכן המדינה בכלכלה זאת הכותרת ששמתי. אז אני גם מנסה להיות צמוד לדברים שלי כדי להספיק ב-18 דקות לומר את הכל. אז מאז 1985 הכלכלה הישראלית, הכלכלה הפוליטית, בדומה למה שקורה בחברות אחרות, עוברת תהליכים של שינוי מאוד עמוקים, שקיעת המודל של המדינה המפתחת, צמיחת המודל של הנאו-ליברליות. מבחינה אידיאולוגית ורטורית, וזו נקודה חשובה להדגיש, העיקרון הנאו-ליברלי של נסיגת המדינה מהזירה הכלכלית הופך לדומיננטי בשדה הפוליטי בישראל. אבל מבחינת הסדרים ודפוסי מדיניות, התמורות הרבה יותר מורכבות, ואפשר לדבר לא על נסיגת המדינה כפי שנוטים לדבר, אלא על שינויים בדפוסי המעורבות והמטרות של המדינה. לצד זה אפשר לזהות לצד השינויים גם המשכיות לא מבוטלת בפרקטיקות שנוצרו בתקופה המפתחת. בהרצאה הזאת אני לא אדבר על היחסים שבין המדינה לשחקנים הלא מדינתיים כולל עם ההון, כתבתי על כך רבות. מה שאני רוצה לדבר בהרצאה הזאת זה לדבר כפי שאמרתי על המדינה עצמה, לדבר על שני היבטים, אחד, שינויים בארכיטקטורה של המדינה עצמה, ודבר שני, שינויים ביחסים ודפוסי הפעולה שבין הסוכניות המדינתיות בינם לבין עצמם. אז עיקרון מאוד מרכזי ביסוד של הטרנספורמציה של הכלכלה הפוליטית, הוא הגדרה מחדש של מערכת היחסים שבין המדינה לבין הזירה הכלכלית. בתקופה של המדינה המפתחת, המעורבות של המדינה בהקצאה ישירה של הון ומשאבים נועדה ליצור כלכלה קפיטליסטית מנוהלת וליצור שחקנים כלכליים, הן פרטיים והן ציבוריים. בעידן הנאו-ליברלי, המעורבות של המדינה אומרה במעורבות באמצעות של כלים עקיפים של ויסות והסדרה,
לעתים גם מימון וסיבסוד, שהמטרה לכונן שווקים חופשיים, מה שמכנים שווקים חופשיים, לתמוך בהצבר הון פרטי. אחת התמורות המשמעותיות ביותר בעידן הנאו-ליברלי הוא, כפי שאמרתי, השינוי בארכיטקטורה של המדינה עצמה. והשינוי הזה בא לידי ביטוי בשורה של שינויים משמעותיים. ראשית, אנחנו עדים להיחלשות של סוכנויות מדינתיות שעוסקות בתמיכה ישירה בפעילות הכלכלית. משרד התעשייה והמסחר הוזכר קודם, שכל פעם הוא מחליף גם את שמו, שזה גם משקף חלק מהעניין, מרכז ההשקעות, גופים שמשרדים, סוכניות שהיה להם תפקיד חשוב מאוד בתקופה של המדינה המפתחת, משרד האוצר במכוון פעל להחליש אותם, וזאת במטרה לקצץ בתקציב המדינה ולהטיל משמעת תקציבית. דבר שני, אנחנו עדים להתחזקות ניכרת של סוכניות מדינתיות שעוסקות ברגולציה. רשות להגבלים עסקיים, אל תתרשמו מהעניין של שוק הגז, התהליך ההיסטורי, רשות להגבלים עסקיים הולכת מתחזקת. פיקוח על הבנקים, הרשות לניירות ערך, הפיקוח על שוק ההון והחיסכון במשרד האוצר. בנוסף, הנוכחות של הזרוע המשפטית של המדינה, בתי משפט, היועץ המשפטי לממשלה בזירה הכלכלית הולכת ומתעצמת, במיוחד במה שנוגע לכללי המשחק שפועלים לפי הגישה הנאו-ליברלית של משפט וכלכלה. כל מי שלומד משפטים, זה הדבר המרכזי שלומדים בתי ספר למשפטים, שזה דבר מאוד מאוד מרכזי. התפיסה הזאת היא הכוונה שלה ליצור סביבה חוקית שמאפשרת ומעודדת את הפעילות היעילה של השווקים החופשיים. דבר נוסף, זה שינוי נוסף בצורה של המדינה, התגבשות של בנק ישראל כשחקן מרכזי. כתבנו על כך ספר ומאמרים. בנק ישראל, והדבר המרכזי כאן לגבי בנק ישראל, בנק ישראל הצליח בתהליך הדרגתי, החל מאמצע שנות ה-80, לצבור עוצמה מוסדית ופוליטית, שהביא אותו לידי כך שהוא הפך להיות שחקן אוטונומי בתוך המערך המוסדי של המדינה עצמה. העוצמה הפוליטית שלו, הניכרת, סייעה לו למלא תפקידים בקידום ושינוי שינויים מוסדיים בהתאם לפרדיגמה הנאו-ליברלית, כמו למשל ליברליזציה של שווקים, הסרת מגבלות של תנאות הון, הגמשת שער החליפין ועוד ועוד. רביעית, שזה שינוי דרמטי, הוא התחזקות המחודשת של משרד האוצר. בספר על בנק ישראל עסקנו בהרחבה בהשלכות של ההיפר-אינפלציה ומשבר המדינה המפתחת על מקומו של משרד האוצר. אני רק מזכיר, המשמעויות הפוליטיות של האינפלציה זה שמשרדי ממשלה ושאר רשויות מקומיות ושאר גופים מתוקצבים ניצלו את מצב האינפלציה ואת הקושי שיצרה בהפעלת פיקוח הדוק על הוצאות תקציביות. וזאת על ידי יצירת גירעונות. מי שזוכר למשל, מי שהיה מומחה גדול בזה, זה ראש עיריית תל אביב, להט. הוא היה מומחה ביצירת הגירעונות האלה. התוצאה הייתה שתקופת המשבר האינפלציה, חלק גדול ממנו, הוא תוצאה שלו זה שמשרד האוצר, הגורמים לאינפלציה ולמשבר, זה שמשרד האוצר איבד את עמדת הציר בכלכלה הפוליטית ואת היכולת לנהל את המדיניות המקרו-כלכלית. תוכנית העיצוב, וקודם לכך, חוק הדפסת הכסף, למעשה הביאו לידי כך שמשרד האוצר הצליח להחזיר לעצמו את עמדת הציר בשדה הפוליטית ואת השליטה שלו במדיניות הפיסקלית וניהול המקרו-כלכלי. בין בסט ודהן, בבדיקה שהם עשו של משרדי האוצר ב-OECD, מראים שמשרד האוצר בישראל נמצא במקום השני בכל מדינות ה-OECD בריכוזיות של העוצמה. אז זה שינויים בתצורה המוסדית של המדינה, בארכיטקטורה שלה. עכשיו, צריך לדבר על היחסים. בניגוד לחוקרים שטוענים כי תהליכי הליברליזציה של הכלכלה הפוליטית הם תולדה של הכוח הכופה של הגלובליזציה או של ההשתלטות של הדוקטרינה הנאו-ליברלית, הטענה שלנו, וכאן זו הטענה של ממן ורוזנהק, שהפוליטיקה התוך-מדינתית היא הגורם המרכזי ביותר שמסביר את השינויים המוסדיים שהתרחשו בכלכלה הפוליטית בישראל. כלומר, כדי להבין מה שקרה כאן, צריך להבין את מערכת היחסים
בין הסוכניות המדינתיות השונות, והעבודות שלנו וגם העבודות של אחרים מראים שמשרד האוצר הוא שחקן ציר בתוך המערך המוסדי, והמשאבים הפוליטיים העודפים שיש לו מאפשרים לו למעשה לקדם מצד אחד רפורמות שהוא מעוניין, מצד שני למנוע שינויים שהוא מתנגד. עכשיו, אחד המנגנונים החשובים שהגבירו את האוטונומיה של משרד האוצר הוא הסדרים מוסדיים שהגבילו את הפעולה שלו, אבל בו בזמן סייעו לו להגביר את העוצמה שלו מול סוכניות מדינות אחרות שעלו תביעות כלפיו. הכוונה פה למנגנון שהוא מאוד מפותח בישראל שנקרא קשירת ידיים. כלומר, באמצעות זה שאתה קושר לעצמך את הידיים, אתה מטיל מגבלות על עצמך, אבל למעשה אתה מגביל את השחקנים האחרים. ניקח רק למשל דוגמה, אין הרבה זמן, חוק הפחתת הגרעון ב-92. חוק הפחתת הגרעון הוא חוק הזה, שבנק, משרד האוצר, הפקיע מעצמו את הסמכות לקבוע תקציב החורג מגרעון בחוק. ומה שקרה זה שבשיטה הזאת, כביכול, הוא קושר לעצמו את הידיים, אבל למעשה הוא קושר לשחקנים אחרים, לרשויות אחרות. זה מה שהם עושים בגז. אני לא אכנס לגז, אין לי הרבה זמן. יחד עם זאת, העוצמה של משרד האוצר היא מוגבלת. הוא לא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה, ושחקנים מדינתיים אחרים, למשל בתחום הרווחה, אם ניקח למשל בתחום העבודה, הרבה רפורמות שמשרד העבודה רצה, ששרית נמצאת כאן, כותבת עליהם, הוא לא הצליח לקדם, כי יש משרדים אחרים וסוכניות אחרות בעלות עוצמה. עכשיו, חלק מהחוסר היכולת של משרד האוצר לקדם רפורמות, זה קשור גם במאבקים פנימיים בתוך אגפים במשרד האוצר, ובדרך כלל אנשים לא מסתכלים על זה, דברים על האוצר. למשל, אני אתן לכם דוגמה רלוונטית להרבה מאוד מאיתנו. אגף שוק ההון במשרד האוצר רוצה לעשות שינויים בפנסיה, לתת מיסוי בהתאם עם קבוצות שונות באוכלוסייה, ולפי עשירונים וכו'. אגף התקציבים מתנגד לזה. למה הוא מתנגד לזה? א', הוא לא רוצה להתעמת עם ההסתדרות, כי אלה הקבוצות החזקות, ב', יש לזה מחירים תקציביים של הגדלת הגרעון. אז הרבה מאוד מהרפורמות לא מקודמות בגלל המאבקים האלה. עכשיו, הסוכניות המדינתיות, בנק ישראל, משרד האוצר, דוגלים באדיקות בליברליזציה של הכלכלה הפוליטית, ואימצו את הפרדיגמה הזאת של המדיניות הניאו-ליברלית. הרבה מאוד מהשינויים שהתרחשו הם תולדה של שיתופי פעולה ויצירת קואליציות ופשרות בין הסוכניות המדינתיות. אני אתן דוגמה אחת שקשורה לתחום של לרפורמות במערכת הפיננסית. החל מ-1986 קואליציה נחושה של סוכניות מדינתיות הובילה שורה של שינויים שתרמו מצד אחד לצמצום המעורבות של הישירה של המדינה במערכת הפיננסית, ומצד שני תרמו לבנייה של שווקים חדשים שלא התקיימו בתקופה של המדינה מפתחת. לשחקנים יש פה אינטרסים שונים, כלומר אינטרסים של משרד האוצר זה לא בהכרח של רשות ניירות ערך, ורשות ניירות ערך זה לא בהכרח של בנק ישראל, אני לא אכנס לכל האינטרסים. עכשיו, רק דוגמה חשובה כדי להבין מה קורה פה, אחד השווקים החשובים שנוצרו כתוצאה משיתופי הפעולה האלה, הוא שוק אגרות חוב של תאגידים, שהוא נוצר באמצע שנות ה-2000, וזאת כדי להוות אלטרנטיבה למימון באמצעות הלוואות בנקאיות. דרך אגב, זה מהלך שעכשיו הולכים לעשות, אבל למשקי בית. אז עשו את זה לתאגידים. אז הסוכניות שיתפו פעולה, למשל ברפורמת בחר, חייבו את הבנקים למכור את קופות הגמל, קרנות ההשתלמות וקרנות הנאמנות. אז היה שיתוף ביחד. בנוסף, כל אחת מהסוכניות פעלה בתחומה כדי לקדם רפורמות בתחום האחריות שלה. אני אתן למשל דוגמה. המפקח על הבנקים בשנת 2001-2002, בעקבות האינטיפאדה והכניסה של הכלכלה למיתון, חשש מקריסה של בנקים. מה זה חשש? נגיד בנק ישראל אמר, ובפליטת פה, שיש חשש להתמוטטות של בנק דיסקונט.
בטעות, הוא אמר, הוא לא התכוון לומר, היה חשש שהבנקים התמוטטו מגלל החובות הגדולים של הקבוצות העסקיות. מה בנק ישראל עשה? הוא הטיל מגבלות על מתן הלוואות לתאגידים הגדולים. תאגידים הגדולים חיפשו מקורות של הון, פנו לשוק ההון. משרד האוצר מצידו יזם שורה של רפורמות, למשל, הוא ביטל את המגבלות של ההשקעות של חברות ביטוח וקרנות גמל, והחיוב שלהם להשקיע באגרות חוב של הממשלה. הכוונה שלו הייתה להביא אותם לקחת יותר סיכונים. מה התוצאה, וזה הרבה מאוד גורמים, אני לא יכול להיכנס לזה, התוצאה שינוי דרמטי במערכת הפיננסית של ישראל, שעברה ממערכת פיננסית שמבוססת בנק בהובלת המדינה, למערכת פיננסית היברידית, מבוססת שוק לצד בנק. אתן לכם דוגמה מספרית, בשנת 2000, 83% מהאשראי לעסקים בישראל מקורו היה בבנקים. ב-2007 האשראי העסקי שמקורו בבנקים ירד ל-52%. היתרה ממשקיעים מוסדיים, כלומר מהכסף שלנו, של הקופות פנסיה וכו'. עכשיו, אז מה שאנחנו רואים שבהרבה מאוד שינויים שהתרחשו פה זה תוצאה של שיתופי פעולה. אבל גם מאבקים גדולים מאוד מתקיימים בין הסוכניות המדינתיות. למשל, מערכת היחסים שבין משרד האוצר ובנק ישראל מאז ראשית שנות ה-90 מאופיינת בקונפליקטים נמשכים. חלק לא נמשך מהקונפליקטים, הם קונפליקטים יזומים על ידי בנק ישראל. על ידי הקונפליקטים האלה הוא מצליח לצבור עוצמה פוליטית ניכרת. הוא יוזם, בנק ישראל יוזם מאבקים בסוגיות שהן נחשבות מהותיות מבחינתו. אני אתן לכם עכשיו דוגמה. הדוגמה הבולטת היא קביעת יעד אינפלציה בישראל. המאבק מתחיל ב-1995 בניסיון של נגיד הבנק יעקב פרנקל, שהוא מאסכולה הייק או שיקגו, להשליט בפועל חלוקת סמכויות בין משרד האוצר לבנק ישראל בנושא קביעת יעד האינפלציה. המאבק הזה נמשך במשך כמה שנים, במהלך השנים הם מגיעים לפשרות זמניות, ובסופו של דבר משרד האוצר נכנע ומקבל את העמדה העקרונית של אימוץ יעד קבוע של יציבות מחירים. זאת אומרת, יעד היום שבין 1-3%, דרך אגב, תמיד הוא מפספס את היעד הזה. אין דבר כזה שהוא עומד ביעד, הוא לא, לא, אף פעם זה לא קורה, אולי נדיר, אבל הרעיון כאן של בנק ישראל זה להוציא את משרד האוצר מההשפעה על המדיניות המוניטרית. במקרים מסוימים, למרות שיש הסכמה על הצורך להוביל שינויים בהסדרים מסוימים, הסוכניות המדינתיות נמנעו להוביל שינויים מחוסר הסכמה על הפרטים, ולכן הם העדיפו לשמור על הסטטוס קבוע. אני אתן לכם דוגמה מאוד בולטת, וזאת הדוגמה של הפיקוח על המערכת הפיננסית בישראל. הפיקוח המערכת הפיננסית, יש שורה של רגולטורים שכל אחד אחראי על מקטע קטן במערכת הפיננסית. בנק ישראל על הבנקים, משרד האוצר על חברות הביטוח, קופות הגמל, המשקיעים המוסדיים, רשות ניירות הערך על החברות הנסחרות בבורסה, רשות ההגבלים שבודקת את התחרות. כלומר, יש לנו מערכת מאוד מאוד מפוצלת, ועוד לפני המשבר של 2008 עלו רעיונות שונים לאחד את רשויות הרגולציה. הוויכוח, אני לא יכול להיכנס לכל הפרטים, אבל במהות הטענה של בנק ישראל זה שיש להעביר את אגף שוק ההון, הפיתוח וחיסכון, ממשרד האוצר לבנק ישראל. משרד האוצר אומר, נכון, צריך לעשות, לדון במבנה של הפיקוח על הבנק, של המערכת הפיננסית, אבל אנחנו לא מוכנים שזה יעבור לבנק ישראל. אנחנו מציעים להקים רשות פיננסית מאוחדת, לקחת מבנק ישראל את הפיקוח על הבנקים וממשרד האוצר את הפיקוח על שוק ההון, ולבנות מערכת חדשה. רשות הניירות ערך בכלל לא מוכנה לאחד את רשויות הרגולציה, כי היא רוצה להמשיך ולפקח על
שוק ההון. כלומר, מה שיש לנו כאן זה סוכניות מדינתיות שנאבקות ביניהם, כולל בתקשורת וגם גיוס התקשורת, העיתונאים חלק מהם פשוט הם פועלים של הסוכניות האלה. בסופו של דבר המחלוקת הזאת הסתיימה בהכרעה לא לשנות את מבנה הפיקוח, אלא לחזק את שיתוף הפיקוח, את שיתוף הפעולה. כלומר, ייתכן ואם יתרחש פה משבר בסדר גודל גדול, הוא בין היתר בגלל המציאות הזאת. עכשיו, הדוגמה הזאת, ואני מתקרב לסיום, מצביעה על כך שכאשר מתקיימים קונפליקטים עמוקים בין הסוכניות המדינתיות, שיש להם עוצמה ניכרת, ושאלו עלולים לשנות את היציבות של המערכת, השחקנים מעדיפים להישאר, לשמור על הסטטוס קוו. אחד המשאבים החשובים ביותר ששחקנים מדינתיים עושים בהם שימוש במסגרת של הפוליטיקה התוך מדינתית הזאת, גם מול שחקנים בתוך הארגונים המדינתיים וגם מול השחקנים בחברה האזרחית, זה למצב את עצמם כסוכניות א-פוליטיות. כלומר, הם פועלים על פי ידע, מומחיות אובייקטיבית שלא ניתן לערעור. עכשיו, מדובר פה בדה-פוליטיזציה של קביעת המדיניות, והדה-פוליטיזציה הזאת, היכולת לטעון שאני מדבר בשם תיאוריות כלכליות, אני מדבר בשם איזה אמת מוחלטת, מאפשרת למעשה לסוכניות מדינתיות לסגור את השדה הפוליטי בפני שחקנים שונים. כלומר, מדובר באחד ממקורות העוצמה החשובים ביותר, היכולת לקבוע מי רשאי או לא רשאי להשתתף בקביעת המדיניות הכלכלית. אתם רוצים דוגמה מאוד שקשורה למגש הכסף. כתב פרופסור מואב, עומר מואב, מאמר בהארץ, איך פרופסור הזה מאוניברסיטת חיפה, שבחיים לא למד כלכלה, לא מבין בכלכלה, מעז לדבר על כלכלה. זה בדיוק חלק מהעניין של מדע הכלכלה. כשאתה מגייס את המדע הזה כדי, כמשאב פוליטי, כדי להוציא שחקנים מחוץ לשדה. הדה-פוליטיזציה והצגת המדיניות הכלכלית כתחום שההחלטות מתקבלות מחוץ לזירה הפוליטית על ידי מומחים, בעלי ידע וכישורים טכניים, מהווה מרכיב מרכזי בתהליכי הליברליזציה של הכלכלה הפוליטית בישראל, וזה לא רק בישראל. אז הפוליטיקה של הדה-פוליטיזציה נעשה בשימוש תחוף על ידי כלכלנים, עובדי מדינה וגם על ידי אנשי האקדמיה. ושהם מגייסים את הרעיון הזה שאנחנו קראנו לו הפוליטיקה של ההכרח. הפוליטיקה של ההכרח זאת אומרת הכרח לשנות שינויים מוסדיים, כי אם לא נעשה הבנק העולמי, קרן המטבע, הקהילה הבינלאומית, השווקים יגיבו אלינו. זאת אומרת, זה מכשיר פוליטי מהמעלה הראשונה. כלומר, ברור שמדובר באמצעים דיסקורסיביים שנועדו לקדם או למנוע לקידום של רפורמות וכניסה של שחקנים לשדה. אז אם אני אסכם, ואני עמדתי טוב בזמן, נכון? יפה. אז בניגוד לטיעונים שחוגגים או מבקרים את נסיגת המדינה מהזירה הכלכלית, וזה חלק גדול מהשיח בישראל, המדינה כבר לא רלוונטית. אז בחינת הסדרים ודפוסי המדיניות מצביעים על כך שאנחנו לא מדברים על נסיגת המדינה מהכלכלה, אלא על שינוי בדפוסים ובמטרות של המעורבות שלה. התמורות בכלכלה הפוליטית הן תולדה של השינויים במערך המוסדי של המדינה. כלומר, מה שמאפיין את המעבר הזה מהמדינה המפתחת לעידן הניאו-ליברלי, הוא שינוי במיקום של סוכניות מדינתיות ובדפוס המעורבות שלהם ודפוס הוויסות של הכלכלה, יחד עם המפגש עם הכוחות הגלובליים. כלומר, הטענה שלנו המרכזית שזה שחקנים מקומיים מגייסים את הגלובליזציה, מגייסים אותה כדי לקדם אינטרסים מוסדיים כאלו ואחרים. זה לא כוח כופה כל יכול שבא כמו איזה סופה בנגב, אלא מדובר בפוליטיקה שמשתמשת בטיעונים של הגלובליזציה כדי לקדם או למנוע. המחקר שלי על הניאו-ליברליזם התחיל מזווית קצת שונה משל רוב הדוברים כאן. אני הגעתי לחקור ניאו-ליברליזם דרך שאלה אמפירית שמעניינת אותי, שמטרידה אותי, והיא כיצד ניתן להסביר את הגידול באי שוויון בהכנסות בישראל ובמדינות מערביות אחרות,
אני מניחה שרובכם יודעים שיש שוויון בשכר, אם תרצו פערי השכר בין המנהלים הבכירים והעובדים מן השורה. אי השוויון הזה התרחב משמעותית משנות ה-80 ואילך, ואם אין לנו זמן בסוף המושב נוכל לדבר על כך. אבל מה שאני רוצה לדבר היום זה על אי השוויון הרחב הגדול בקפיטליזם, אי השוויון בין שני המעמדות המרכזיים, בין העובדים לבין המעבידים. ואני רוצה רק לציין שמרכז אדווה היה בין החלוצים שכתב וחקר את הנושא הזה בפרסומים שלו. אני חייבת להגיד שהייתי מאוד שמחה שכתבתי דוקטורט על הנושא, לקרוא את הפרסומים של מרכז אדווה בנושא, כאשר באותם שנים אף אחד כמעט ואף אחד לא כתב ולא חקר את הנושא, לא בישראל ולא במדינות אחרות. אז על מה אני אדבר היום בקצרה? אני אסביר בקצרה איך אנחנו בכלל מודדים את המושג הזה של אי שוויון בהכנסות בין עובדים ומעבידים. לאחר מכן אני אתאר לכם מה קרה בישראל בעשורים האחרונים באי השוויון. אני רק אקדים ואומר שמסוף שנות ה-80 אנחנו רואים גידול באי השוויון בין הכנסות המעבידים להכנסות העובדים. והדבר השלישי והאחרון שאני רוצה לעשות זה להסביר למה זה קרה, להסביר את הגידול באי השוויון בהכנסות. וכאן בא לידי ביטוי המושג הרחב ולפי דעתי קצת עמום של הניאו-ליברליזם. אז אני אסביר איך מודדים, אתאר מה קרה ואנסה להסביר מה קרה לאי שוויון בהכנסות בעשורים האחרונים. אז בואו נתחיל, התרשים הזה מראה לנו איך בעצם אנחנו מודדים את אי השוויון בהכנסות בין עובדים ומעבידים. מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים שנה מסוימת, אם נסתכל לדוגמה על שנת 2010, החשבונות הלאומית מאפשרת לנו לדעת את סך הכל ההכנסות במשק. יש כמה דרכים למדוד את זה. אני הסתכלתי על התוצר המקולמי הגולמי במחירי בסיס. אפשר להסתכל על זה גם בדרכים שונות, אבל הסיפור שמקבלים הוא אותו סיפור. אז אנחנו לוקחים את סך הכל עוגת ההכנסות במשק, ואנחנו מסתכלים מה האחוז מעוגת ההכנסות שהולך לסך הכל העובדים במשק בצורה של שכר והטבות נלוות. למשל להפרשה לפנסיה. ואנחנו מסתכלים במקביל כמה, מה אחוז מסך הכל ההכנסות במשק שהולך להכנסה מהון, שהכנסה מהון היא בעיקרה הרווחים של הפירמות הפיננסיות והלא פיננסיות. אז התרגיל החשבונאי הזה שאנחנו עושים בשנה אחת, בישראל אנחנו יכולים לעשות אותו פחות או יותר מאמצע שנות ה-50 ואילך, אנחנו יכולים לעשות גם את התרגיל הזה בענף, כלכלי מסוים, ולקבל תמונה רחבה מה קרה לאי שוויון בין הכנסות העובדים והמעבידים לאורך זמן. אז מה בעצם אנחנו רואים כאן בתרשים? אנחנו רואים שני דברים. דבר ראשון שאנחנו רואים זה שאם רוב המחקרים בנושא של אי שוויון מתמקדים בחלק התחתון של התרשים, ואפילו בפחות ממנו, זאת אומרת מתמקדים באי השוויון בשכר. כשאנחנו מתמקדים רק בשכר, אנחנו בעצם מתעלמים מחלק גדול מהכנסות במשק, כפי שאתם יכולים לראות כאן בתרשים. אז זה דבר ראשון. דבר שני שאנחנו רואים, התרשים הזה מצייר מצב שאי השוויון בין הכנסות העובדים והמעבידים קבוע על פני זמן, כלומר מצב שבו העובדים, סך הכל העובדים במשק, שוב פעם, השכר והטבות שלהם מהווים כשני שליש מהכנסות במשק, כאשר הרווחים של המעבידים מהווים כשליש מהסך הכל ההכנסות במשק. אבל התרשים הזה שאתם רואים לא מתאר את המציאות לאמיתה, אלא מצייר מציאות של ממוצע על פני 50 שנה. זה התרשים שאתם רואים לפניכם ש... אני כן רואה בזה תרשים, יש ציר X, יש ציר Y ויש באמצע משהו. אבל זאת אני. אוקיי. אין קו, אוקיי. התרשים הזה שאנחנו רואים פה מצב קבוע שאי השוויון בין הכנסות העובדים ורווחי המעבידים לא משתנה על פני זמן, זאת הייתה בעצם הנחה הרווחת בקרב מדעני החברה עד לאחרונה, כאשר הטענה הייתה שגאות כלכלית מחלחלת מטה ומטיבה עם כולם באותה מידה, עובדים ומעבידים כאחד. אבל מחקרים של השנים האחרונות מראים שזה לא המצב. אי השוויון בין הכנסות העובדים והמעבידים לא קבוע ומשתנה על פני זמן,
והמחקרים שלי מראים שהוא משתנה בהתאם למאפייני הכלכלה הפוליטית. אז בואו נראה איך באמת, הנה משהו יותר תרשימי, איך נראה באמת אי השוויון בין הכנסות העובדים ומעבידים על פני זמן. בשביל לפשט את הדיון, אני מראה לכם מה קרה משנות ה-70 ואילך. אתם יכולים לראות כאן שתי מגמות בולטות. אתם יכולים לראות שהחלק של העובדים בהכנסה הלאומית גדל משנות ה-70 עד פחות או יותר סוף שנות ה-80. סוף שנות ה-80 אנחנו רואים היפוך של מגמה, החלק של העובדים בהכנסה הלאומית ירד והרווחים של המעבידים גדלו. צריך לזכור שמה שאנחנו רואים מסוף שנות ה-80 ואילך, במקביל לכך המשכורות הגבוהות במשק עלו בצורה דרמטית. כלומר, למרות הגידול החריף במשכורות הגבוהות במשק, עדיין אנחנו רואים שסך הכל ההכנסות משכר ומהטבות יחסית לרווחים של המעבידים, ההכנסות הללו הצטמצמו. דיברו כאן קודם קצת מה קרה בישראל לעומת מה שקרה במדינות אחרות. שתי המגמות הללו לא ייחודיות לישראל. הגידול בחלק של העובדים והצמצום משנות ה-80 ואילך, זה לא משהו שקרה רק בישראל, זה משהו שקרה בכל המדינות המערביות, עם הבדל בתזמון ובגודל השינוי. אז עד כאן לגבי איך אנחנו מודדים ומה קרה בישראל בעשורים האחרונים. עכשיו למה זה קרה? בסדר, ראינו קודם היפוך מגמה בסוף שנות ה-80, חלק העובדים בהכנסה הלאומית החל לרדת והרווחים של המעבידים גברו. איך אפשר להסביר את ההיפוך של המגמה? איך אפשר להסביר מה קרה כאן בעשורים האחרונים? אז ההסבר שאני מצאתי ושאני נותנת ושנתמך על ידי ממצאים אמפיריים למגמה הזאת, זה שינוי במאפייני הכלכלה הפוליטית בישראל. כשאני מדברת על כלכלה פוליטית, אני בעיקר מדברת על כוחם הארגוני של העובדים בכלכלה ובפוליטיקה ועל מדיניות ממשלתית. אז הנה בקצרה הסיכום של הממצאים מהמחקרים שלי, השורה התחתונה. בואו נתחיל מהתקופה הראשונה, שנות ה-70 וחלק משנות ה-80. כפי שראינו קודם, חלק העובדים בהכנסה הלאומית גדל על חשבון רווחי המעבידים. למה? התשובה בקצרה, כלכלת ישראל באותן שנים הייתה מתואמת על ידי הסדרים מוסדיים. למה הכוונה בהסדרים מוסדיים? לכך שהשכר לא נקבע רק בשוק, אלא יש מוסדות שמשפיעים במידה מסוימת על השכר, מוסדות כמו איגודי עובדים, כמו המדינה על צורותיה השונות. אז אני מוצאת שחלק העובדים בהכנסה הלאומית גדל בשנים הללו, בעיקר בגלל הכוח הפוליטי והכלכלי הרב של ההסתדרות הכללית ושל מפלגת העבודה בחלק מהשנים, שהצליחו לחזק את כוח המיקוח של העובדים מול המעבידים, וגם אותה מדיניות ממשלתית מתערבת שאנחנו מכירים של שנות ה-70 ושל ה-80, מדיניות ממשלתית מתערבת שמחויבת לתעסוקה מלאה, לביטחון תעסוקתי, לקיומו של מגזר ציבורי גדול שגם דואג לתעסוקה וגם לשירותים, וגם לביסוסה של מדינת הרווחה שמגינה במידה מסוימת על האדם העובד מפני הסתמכות בלעדית על שוק העבודה. אז זה לגבי התקופה הראשונה. חלק העובדים גדל בגלל אותה כלכלה שמתואמת הייתה על ידי הסדרים מוסדיים. ועכשיו אני עוברת לתקופה השנייה, מה קרה מסוף שנות ה-80 ואילך, למה אנחנו רואים ירידה בחלק העובדים בהכנסה הלאומית. התשובה בקצרה היא בגלל שכלכלת ישראל הפכה לכלכלה ליברלית שתומכת בחינונו ושימורו של שוק חופשי. כשמדברים על שוק חופשי, ממה הוא חופשי? מאותם הסדרים מוסדיים שהיו נהוגים בעבר, איגודי עובדים ומדיניות ממשלתית מתערבת. תהליכי הליברליזציה בישראל זה לא משהו שייחודי בישראל, קודם דיברנו על זה קודם, ולא משהו שייחודי רק למדינות מתפתחות. גם בארצות הברית תחת רונלד רייגן וגם באנגליה תחת מרגרט תאצ'ר, במידה רבה אנחנו רואים אותם תהליכים של ניאו-ליברליזציה שהביאו להחלשת ארגוני עובדים גם בכלכלה וגם של מפלגות העובדים, וגם למדיניות ממשלתית ניאו-ליברלית שתומכת בתהליכי הפרטה גם של חברות ממשלתיות וגם הפרטה של שירותים ציבוריים,
ומה שנקרא שוב פעם המושג הרחב הזה של גלובליזציה, כלומר ליברליזציה של השווקים השונים, לאפשר יבוא של סחורות ממדינות, של יבוא של סחורות זולות יותר ממדינות מתפתחות, כניסה של השקעות הון וכן הלאה. למה המדיניות הניאו-ליברלית התמסדה בישראל? יש פה רבים וטובים מני שחוקרים. הספרות המחקרית כן מדגישה, ושמענו על זה היום פה במושב, את הרעיון האידיאולוגי החזק הזה של היד הנעלמה, הרעיון האידיאולוגי הזה שקודם על ידי אותם מקצוענים, על ידי אותם מומחים עליהם דיברו לפניי, אבל לא צריך לשכוח כאן שני דברים. דבר ראשון, שהמדיניות האידיאולוגיה הנאו-ליברלית הזאת של היד הנעלמה היא לא ניטרלית מעמדית. בסדר? האידיאולוגיה הזאת לא ניטרלית מעמדית. מדיניות שהיא פועל יוצא של הרעיון הנאו-ליברלי, כפי שהמחקרים שלי ושל אחרים מראים, מטיבים בעיקר עם הרווחים של המעבידים על חשבון סך הכל השכר והתעסוקה של העובדים. ועוד דבר שצריך לזכור, שזה לא בהקשר לכוח האידיאולוגי של הרעיון הזה, שאת המדיניות, ההתמסדות, המדיניות הנאו-ליברלית, התרחשה באיזשהו הקשר מסוים, בקונטקסט מסוים, של ירידה ברווחיות המעבידים. בסדר? מה שראינו קודם, אנחנו רואים את ההתמסדות של הרעיון הנאו-ליברלי, לאו דווקא במקרה, אני טוענת, אחרי אותם שנים שבהם הרווחים של המעבידים ירדו, יחסית להכנסות של העובדים. בסדר? אז הרעיון האידיאולוגי הזה, מבחינת התוצאות שלו, הוא לא ניטרלית מעמדית, והוא התרחש באיזשהו הקשר היסטורי מעמדי מסוים. אז אני מניחה שההסבר הזה שאני מציעה לכם לא מאוד מפתיע אתכם. מה שאני עושה במחקרים שלי, אני אוספת נתונים, מודדת אמפירית את אותם מושגים שאנחנו מדברים עליהם, הכוח הארגוני של העובדים, מדיניות של הפרטה ושל גלובליזציה, ובאמצעות מודלים סטטיסטיים כאלה ואחרים, עומדת את ההשפעה על אי השוויון בהכנסות בין העובדים ומעבידים, עשיתי את זה בישראל ובמדינות אחרות, וזה פחות או יותר השורה התחתונה שאני מקבלת. ואני רוצה לדבר קצת ביתר פירוט על שני תהליכים שהם התרחשו במסגרת הנאו-ליברליזם, תהליך ההפרטה והחלשות העבודה המאורגנת. אז בואו נתחיל מההפרטה. נתונים מסקרי התעשייה מאפשרים לנו להסתכל על איך התוצר התעשייתי מתחלק בין הבעלות הציבורית והפרטית בישראל לאורך השנים. אתם רואים פה על הגרף נתונים מ-1970 עד 2008, שהקו שאתם רואים לפניכם זה אחוז התוצר התעשייתי שהיה בבעלות ההסתדרות, כלומר בבעלות חברת העובדים, או בבעלות פירמות ממשלתיות. אפשר לראות שבתחילת שנות ה-70, משהו כמו 40% מהתוצר התעשייתי יוצר על ידי פירמות בבעלות ציבורית, לעומת השנים האחרונות שמשהו כמו 10% מהתוצר התעשייתי מיוצר על ידי פירמות בבעלות ציבורית. ואפשר לראות כאן בתרשים באופן מאוד ברור את תהליך ההפרטה שהחל במחצית השנייה של שנות ה-80 עם חברת העובדים של ההסתדרות, ובתחילת שנות ה-90 עם המכירה של החברות הממשלתיות לידיים פרטיות, חברות כמו בזק, אלעל, צים, מפעלי ים המלח, חברות שנמכרו לידיים פרטיות פחות או יותר בשנות ה-90, קצת גם לאחר מכן. אז זהו תהליך ההפרטה, למה הוא רלוונטי בכלל להבין את אי השוויון בין הכנסות העובדים לרווחי המעבידים? בסדר? למה התרשים הזה שאני מציגה לפניכם, שאני מניחה שאתם מכירים את תהליך ההפרטה, למה הוא יכול להסביר לנו חלק מהמגמה הזאת של גידול אי השוויון? והתשובה היא יחסית פשוטה. התשובה היא פשוטה מכיוון שכשאשר אנחנו מסתכלים על התמורה לעובדים במפעלים בבעלות ציבורית לעומת פרטית, אנחנו רואים שבמפעלים בבעלות ציבורית, היסטורית, התמורה לעובדים גבוהה יותר מאשר במפעלים בבעלות פרטית. מה אנחנו רואים כאן בתרשים? אתם רואים את התמורה השנתית, תמורה זה שכר פלוס הטבות, ממוצעת, לעובדים במגזר הציבורי, כלומר פירמות בבעלות המדינה או ההסתדרות, לעומת התמורה השנתית בפירמות בבעלות פרטית. אני מראה לכם את התמונה של שנות ה-70, שכפי שראינו קודם בתרשים, חלק משמעותי מהתוצר התעשייתי היה בבעלות ציבורית.
אם נסתכל למשל על שני הגרפים העליונים. זה פר עובד? כן, ממוצעת לעובד, כן. למשל בענף העליון של הקריאת חול במחצבים, אתם יכולים לראות שהתמורה השנתית הממוצעת לעובד הייתה בסביבות 140 אלף שח, לעומת מפעל בבעלות פרטית, משהו כמו 84 אלף שח, ואתם יכולים לראות שזה עקבי. כלומר, סליחה? התמורה זה השכר והטבות נלוות, סך הכל השכר. זה ההכנסות שלהם. של העובדים, המילה היא תמורה, compensation, התמורה זה התרגום מאנגלית, כן? התמורה זה המילה בעברית שנהוגה, שאנחנו רוצים להגיד שכר פלוס הטבות נלוות. זה שח. בסדר? זה אני לא זוכרת בדיוק. לא פתחנו את הדיון, בבקשה, תנו לי לסיים, כל המחלוקות יהיה להם זמן. אנחנו יכולים לראות כאן שבצורה עקבית, התמורה לעובדים, השכר והטבות נלוות, גבוה יותר במפעלים בבעלות ציבורית, מאשר במפעלים בבעלות פרטית, ומהתרשים הזה בנקודת זמן אחת, אנחנו יכולים להבין למה תהליך ההפרטה, מפעלים שעוברים מבעלות ציבורית לבעלות פרטית, יביאו לפגיעה בשכר בהטבות של העובדים, על חשבון הרווחים של המעבידים. ואפשר לראות את זה יפה שאנחנו מסתכלים על ענף אחד, שאנחנו יחסית יותר יודעים, מכירים מה קרה בו, ענף קריאת המחצבים. אתם יכולים לראות, הקו האדום מתאר את מה שראינו קודם בתרשים, אחוז התוצר התעשייתי שבבעלות ציבורית, ואתם יכולים לראות כאן את מכירת מפעלי ים המלח ב-95, פחות או יותר, משפחת אייזנברג, אני חושבת, קודם ולאחר מכן לידי אחים אופר. כאשר הקו השחור מצייר מה קרה לחלק העובדים בהכנסה הלאומית, ואפשר לראות שלאחר תהליך ההפרטה בענף הזה, אנחנו רואים ירידה בחלק העובדים בהכנסה הלאומית. תמונה דומה, אנחנו מקבלים גם שאני מסתכלת על ענפים אחרים במשק, אבל פה תהליך ההפרטה הוא מאוד קיצוני, ולכן יותר נוח להבין את התרשים הזה. אוקיי, שתי דקות. אז זה לגבי תהליך ההפרטה, אני בכל אופן רוצה קצת לדבר על העבודה המאורגנת. התרשים הזה מראה מה קרה לעבודה המאורגנת בישראל, איך אנחנו מודדים כוח של עבודה מאורגנת, מודדים על ידי אחוז השכירים שחברים באיגוד מקצועי. אתם יכולים לראות מה קרה לכוח של העבודה המאורגנת מ-1970 ואילך. 1970, משהו כמו 80% מהשכירים במשק חברים באיגוד עובדים, בעיקר בהסתדרות הכללית. הנתון האחרון שיש לנו מ-2012 מראה שכרבע מהשכירים במשק חברים באיגוד עובדים. החלשות העבודה המאורגנת החלה כבר בשנות ה-80, היא התעצמה בשנות ה-90, במיוחד ב-95, אנחנו יודעים מה קרה. התהליכים הללו של המדיניות הניאו-ליברלית השפיעו גם הם על החלשות איגודי עובדים, אם זה בגלל תהליך הגלובליזציה, שוב פעם יבוא של סחורות זולות, שפגע בעיקר בענף הטקסטיל, אם זה כניסה של משקיעים זרים למשק, ואם זה איזושהי התמסדות של אקלים פוליטי אנטי-איגודי בישראל, אקלים פוליטי שמדבר על איגודי עובדים כאלה שדואגים רק לעצמם, כאלה שמביאים לאיזשהו עיוות בהקצאת המשאבים במשק, שפוגעים בתחרות החופשית, והאקלים הפוליטי הזה, האנטי-איגודי, כמובן שהוא השפיע גם על הציבור הרחב, ואפשר למעבידים בעשורים האחרונים להתנגד לאיגודי עובדים ביתר קלות. אז השינויים הניאו-ליברליים השפיעו, מסבירים גם הם את חלק מהחלשות איגודי עובדים בישראל. למה החלשות איגודי עובדים יכולה להסביר את גידול אי השוויון בהכנסות? גם כאן התשובה היא פשוטה. מחקרים בישראל, כמה שאנחנו יכולים לעשות, בעיקר במדינות אחרות, מראים שאיגודי עובדים מעלים את השכר ואת הטבות הנלוות לעובדים המאוגדים, ולא רק לעובדים המאוגדים. בישראל כמעט, לצערי, כמעט ואין נתונים על איגודי עובדים ברמת הפרט. יש קצת מהסקר החברתי של הלמ"ס ב-2012, שנה הבאה יהיה סקר חברתי נוסף. אני מנסה להניע שהוא מהלך עם משרד הכלכלה לאסוף עוד נתונים, אבל למרות כוחם של איגודי עובדים בישראל, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מעולם לא אספה נתונים באופן שיטתי על איגודי עובדים בישראל. פעם ראשונה היא עשתה את זה בעקבות הדחיפה שלנו ב-2012.
עוד שנייה, בסדר? עוד שנייה, מה שאנחנו רואים כאן בטבלה, זה פשוט סטטיסטיקה תיאורית, אתם יכולים לראות שהשכר הממוצע של העובדים המאוגדים במשק גבוה יותר מהשכר של העובדים הלא מאוגדים, מרביתם הם מכוסים, כמעט כולם, כל העובדים המאוגדים מכוסים על ידי הסדר פנסיה, חלק גדול מהם נהנה מקרן השתלמות, חיסכון לטווח בינוני שמאוד משמעותי לעובדים השכירים בישראל. אם אנחנו מסתכלים על הסטטיסטיקה התיאורית הזאת, עוד דקה, כמובן שחלק מזה יכול לנבוע בגלל הבדלים במאפייני העובדים. יכול להיות שהעובדים המאוגדים למשל יותר משכילים, ולכן השכר שלהם יותר גבוה, ולאו דווקא בגלל שהם חברים באיגודי עובדים. מודלים סטטיסטיים מאפשרים לנו במידה זו או אחרת להשוות בין עובדים שדומים אחד לשני במאפיינים שלהם, אבל עדיין שונים שאחד חבר באיגוד מקצועי והשני לא חבר באיגוד מקצועי. ואנחנו מקבלים שהתמורה לחברות באיגודי עובדים מעלה בישראל את השכר בכ-16%, היא בעיקר עוזרת לעובדים בשכר נמוך, פחות עוזרת לעובדים בשכר גבוה, והיא מעלה את משמעותית את הסיכוי ליהנות מהטבות נלוות. בסדר? אז ההיחלשות, העבודה המאורגנת, מסבירה חלק משמעותי מגידול אי השוויון בהכנסות, וסיכום קצר, אז הממצאים מהמחקרים שלי ומחקרים אחרים, מלמדים שהתמורה הגדולה בכלכלה הפוליטית של ישראל, עם התמסדות המדיניות הממשלתית הניאו-ליברלית, מדיניות שתומכת תהליכי הפרטה, גלובליזציה, והחלשות ארגוני עובדים, אפשרה למעבידים להגדיל את רווחיהם על חשבון השכר והתעסוקה של מרבית העובדים במשק. ושתי נקודות קצרות לסיום, אם יורשה לי. אני דיברתי עכשיו על אי השוויון בהכנסות בין העובדים והמעבידים. צריך לזכור שאותו ניאו-ליברליזם גם מסביר חלק מהתרחבות פערי השכר בקרב העובדים, וצריך לחשוב מה ההשלכות של התרחבות פערי השכר בקרב העובדים למצבם היחסי למעבידים. ושאלה האחרונה היא מה הלאה. אני ניתחתי נתונים עד שנת 2010, מה שאתם רואים כאן. מרכז אדווה ניתחו נתונים עד שנת 2014, מראים שהמגמה דומה. השאלה היא מה יקרה אם אנחנו למשל ניפגש כאן או באוניברסיטת חיפה עוד 20 שנה, אם אנחנו נוכל לדבר על כך שחל איזשהו שינוי במגמה. אם אנחנו נראה המשכות של ירידה בחלק העובדים, או נוכל לראות שינוי במגמה, גידול בחלק העובדים בהכנסה הלאומית. זה קצת מתקשר למושב הבא, אפשר לדבר על צעדי מדיניות שונים שיחזקו את העובדים מול ההון, אם זה בהקשר לעבודה מאורגנת, אם זה בהקשר למדיניות מיסוי, הפרטה וכן הלאה. אבל אני חושבת שבגדול ההיסטוריה והתיאוריה שלרוב הולכות ביחד, מלמדות אותנו שעל מנת לראות שינוי מגמה, אנחנו צריכים לראות שינוי מבני בקפיטליזם הישראלי או בקפיטליזם במדינות אחרות. ואנחנו לומדים שיש שתי אפשרויות מרכזיות לאותו שינוי מפני. ברברה דיברה קודם על מלחמה ומשבר אקולוגי, לא חשבתי עליהם, חשבתי בעיקר על שתי אפשרויות הללו. אנחנו נוכל לראות שינוי מבני בקפיטליזם שיביא לשינוי מגמה באי שוויון, כתוצאה ממשבר כלכלי, רעידה ברווחיות של המעבידים, שיביאו לאיזשהו צורך למיסוד מבנה חדש של קפיטליזם. אם תרצו, הקפיטליזם הנאו-ליברלי התמסד במידה רבה בעקבות המשבר הכלכלי, משבר הנפט של שנות ה-70. אפשרות נוספת שנראה שינוי מבני בקפיטליזם, זה שלאו דווקא משבר כלכלי, אלא שהחברה האזרחית, זה מה שפולני טוען, תוביל מהלך של רגולציה של השוק מסיבות של צדק חברתי, אם תרצו, מה שהביא להתמסדות מבינת הרווחה במאה ה-20. בשנים האחרונות, משפט אחרון, אנחנו רואים ניצנים של שני התהליכים הללו שאתם רואים כאן. אם הם יבשילו לידי שינוי מבני ושינוי מגמה, זה אני מניחה שאנחנו צריכים עוד כמה שנים בשביל לראות. אם נסכם בכמה מילים, אז ניסינו פה בעצם לצייר מה קרה ב-30 השנים האחרונות מאז תוכנית הייצוב. התחלנו בעצם מהשינוי, בעצם היפוך בדוקטרינה הכלכלית השלטת מהדוקטרינה הקיינסיאנית לדוקטרינה של הייק, לדוקטרינה הניאו-ליברלית, בהשתלטות של הדוקטרינה הזאת על הממסד הכלכלי בישראל. המשכנו דרך השינויים במערכת הפיננסית, ההפיכה של המדינה לרגולטורית,
המבנה ההיברידי של הרגולציה בישראל, האינטרסים הסמויים שמסתתרים מאחורי הסיפור, והמשכנו דרך מרכיב מאוד מרכזי של החברה הנאו-ליברלית, מרכיב אי השוויון, כמו שהוא מתבטא ביחס בין הון ועבודה, מה שטלי הראתה, בירידה בשיעורי התאגדות של עובדים, באי השוויון בשכר. רציתי אני לדבר על הסיפור של החינוך כדי להשלים אולי את ההיבט הזה של השירותים החברתיים שהופכים לסוג של מצרך מסובסד במשטר החדש. אני לא אעשה את זה כי אין לנו מספיק זמן ואני רוצה גם שאלות ותגובות מהקהל, אבל אני אציין שזה בעצם היבט משלים חשוב לתמונה שהצטיירה פה. אתה אמרת נקודת המפנה המרכזית של כלכלנים קיינסיאנים באפשרות שלהם להמשיך להחזיק בעמדות שלהם הייתה בשנות ה-70 עם המשבריות שהתחילה להתהוות, ושם בעצם הטיעונים של הייק התחילו להיראות הרבה יותר הגיוניים. ואני רוצה לשאול, המשבריות הזאת של שנות ה-70 אפשר לראות אותה במנותק מהעבודה שהייק ואחרים עשו כבר בבריטון ווד ב-1944, וההתחלה של ארגון הסאגת ואחר כך ארגון הסחר? זאת אומרת, האם לא התחילו כבר תהליכים שהיה להם חלק ביצירת היתרון הזה? השאלה של משבר בתיאוריה מול מציאות היא בוודאי שיחקה תפקיד. זה בשנות ה-70 בולט מאוד. מה שאנחנו קוראים לו סטגפלציה לא מתיישבת טוב עם המודל הקיינסיאני, ומאוד החלישה אותו. הדרך שבה הקיינסיאניות נפלה קשורה גם בלי שום ספק, לדבר שכמעט לא דיברתי עליו פה, וזה עליית המוניטריזם בשנים שלפני זה. המוניטריזם גם כן היה לו תפקיד מאוד מרשים בשדה של הכלכלה. כן? מה עשו המוניטריסטים? הם באו עם נתונים, סט של נתונים שלאף אחד לא היה, פרידמן ואנה שוורץ, באו עם סט של נתונים על ארצות הברית בהתחלה, על מחירים וכסף וקצת אקונומטריקה, היום נחשבת למאוד פשטנית, אז נחשבה לחידוש ותחכום, וניסו להראות שכל ההסברים הקיינסיאניים על המשבר הגדול, על מה שקורה בכלכלה, על הזלזול של הקיינסיאניים, כמו שהם חשבו את זה, בתפקיד של הכסף וכולי וכולי, הם לא במקומם, הם לא מבוססים, הם לא עובדתיים, והחלישו מאוד את התפיסה הקיינסיאנית, שלא הייתה לה טענה נגדית מספיק משכנעת לרבים מהקהילה הזאת. אני בטוח שזה לא הכל. זאת אומרת, מה שקרה בשנות ה-40, מה שאת מתארת, אני לא חושב שזה מילא תפקיד מרכזי בהיחלשות של הקיינסיאניות. מה שכן בולט, אני חושב, בין הכלכלנים, זה צר לי שאני כלכלן מביא את זה לתוך הדיון פה, זה הרבה מאוד אידיאולוגיה. זאת אומרת, הכלכלנים וכל החברה שקעו חזק מאוד לוויכוח של גבולות היד הגלויה והיד הנעלמה. והמשיכה של הרבה מאוד כלכלנים ואחרים להיפטר מהפוליטיקאים ומהמעורבות, ומהבזבוז, ומהשחיתות, ומחוסר היעילות, ומכל מיני דוגמאות שתחשבו על זה רק אצלנו בביקוח, כמה חזק הם נכנסו לשיח, מילאו תפקיד מרכזי. זה אולי לא, אני לא מתיימר לענות בשתי דקות על שאלה כל כך גדולה וקשה, אבל בקליפת אגוז, אני חושב שזה אולי תורה משהו להבין. מאבק אידיאולוגי זה לא בושה, זאת אומרת, זה שיש מאבק אידיאולוגי בין זרמים, זה דבר ידוע. ואני תמיד מוסיף, אולי במשפט אחרון, שמה שמאוד עזר להם ולקיינסיאנים, זה ההיעלמות של הסובייטי. הקיינסיאניות עלתה במידה רבה מאוד כתשובה לזה שיש אלטרנטיבה קומוניסטית, ואלטרנטיבה ריאלית, סובייטית, סטליניסטית או לא. זה לא שנות ה-70. אבל לא, אני אומר, זה שייך להיסטוריה. זה שנות ה-70, זה נכון, אבל ההאצה של זה היא בוודאי אחרי 89. זאת אומרת, 1989. ובהקשר הזה אני רוצה להעיר, אני בטוח שכל מה שאמרת זה באמת יופי, אני בטוח שהיית ממשיך עליו וגם מה שאמרנו מה, אבל כל הסיפורים האלה הם יפים ונהדרים, הם שייכים לעבר.
אף אחד פה לא שמעתי, הם מתעלמים מהפיל שבחדר. מה קורה היום עם כלכלת שוק שיש בה תאגידים גדולים, שיש בה הון פוליטי מאורגן? כן? התאגידים הרי בסך הכל, מי שמסתכל, פועלים כנגד כלכלת השוק. התיאוריה נהדרת, אבל ברגע שאתה נותן לתאגידים לפעול, הלכה כלכלת השוק, אנחנו מקבלים מונופולים, ואנחנו מקבלים סוג חדש של work slavery, אם אתם רוצים. והם כבר השתלטו על הממשל באמריקה ובארץ, הם יצאו ממערכת המשפט, אנחנו עוד לא יודעים את זה, אבל זה קורה כל הזמן. יש להם את התמיכה של מערכת המשפט שדני דיבר עליהם. הם עכשיו מנסים להשתלט דרך הסכמי הסחר הבינלאומיים על כל העולם, ולצאת ממערכות המשפט הזה. עכשיו, אם אני אזקק את מה שאמרת ואני מסכים לזה, הניאו-ליברליזם ניצח בכוח של הרעיון. הרעיונות של הייק ואחרים, זה מה שהביא להשתלטות שלהם. והוא הביא קורפוס של רעיונות שביחד משתלבים לרעיון הפשוט שכולם מבינים אותו, אם אתם רוצים, הסיסמה של רייגן או שהשוק החופשי וכל הדברים הטובים והיפים. זה שזה לא עובד, זה לא חשוב לאף אחד, אבל זה הכוח. וזה אולי צריך ללמוד מהם איך לעשות את זה בשלב הבא. אני רוצה להעיר לדוקטור מומן. הסיפור של התאגידים, לכל הפחות בהקשר לרשות ההגבלים העסקיים, מראה שאיך הם מרסקים את הכוח של רשות רצינית מאוד, הכוח של התאגידים, ואיך הם עושים את זה גם לרשות החשמל. אז, בהערכתי, נגמר הסיפור של הרשויות והסוכנויות הממשלתיות הגדולות. ברגע שהם מגיעים לכוח מסוים שמאיים על התאגידים, גומרים אותם. היה הון גדול גם בתקופה של המדינה המפתחת, ויש גם הון גדול בתקופה הניאו-ליברלית. המדינה יצרה את ההון הגדול בתקופה המפתחת, וממלא תפקידים גם היום. צריך לה, אנחנו קצת אולי לא שמים לב ולא נותנים מקום למשבר הכלכלי הגדול של 2008. קורים הרבה דברים גם ברמה הגלובלית של תאגידים גדולים. ה-OECD מוביל בחודשים האחרונים מהלך גלובלי, זה יצליח, של משמוע ההון הגדול. זאת אומרת, אם זה יעבוד, וברור שזה לא יגיעו להרמוניזציה במערכות המס, אבל אם מה שזה הולך והתרחש, ואנחנו רואים כבר דרך אגב ניצנים לזה, אנחנו נראה משמוע לא מבוטל של ההון הגדול על ידי מיסים. תראו, היה לפני כמה ימים מיזוג ענק בקנה מידה היסטורי של פייזר עם עוד חברה. כל המיזוג הזה, מי שמבין מה שקורה פה, זה כדי להעביר לאירלנד, ששם משלמים 5% על מס. עכשיו, יהיה פה, אני לא יודע לאן זה ילך, אבל המדינות כשחקנים, כשחקניות, הבינו שפה ההון הגדול הגלובלי הזה, הוא לא, זה בלתי אפשרי הדבר הזה. מקלטי המס האלה, ואנחנו רואים עכשיו שוויץ פותחת את המסמכים, ולוקסמבורג, ויש הרבה דברים שקורים, אז אני לא יודע לאן זה הולך, אף אחד לא יודע, אבל לא הייתי מזלזל בתהליכים של תגובות של המדינות למשבר של 2008. היה משהו שהתגנב לדברים, אמנון. כאילו, התאגידים היו כל המאה ה-20. לא... יש משהו שהוא בשיח אצלנו מאוד חזק, בדמרקר, תקראו את זה כל בוקר וכל יום שישי. וזה שכאילו הבעיה היא המונופולים והמחוברים וכל מה שתקראו לזה. והבעיה היא לא בכלכלת השוק התחרותי. ועד שלא יתחילו לנסח מחדש ביקורת, לא אלא התאגידים הגדולים והמונופולים, ובתחום הפיננסי, זה בולט מאוד בתחום הפיננסי. בתחום הפיננסי כל הזמן מדברים על זה ש too big to fail, גדולים מדי כדי ליפול וכולי וכולי וכולי, וזאת הבעיה. לא, יש בעיות הרבה יותר יסודיות שכלכלת תחרותית של יחידות קטנות לא הייתה פותרת ולא יכולה לפתור, ואני חושב שזה בדיוק הבריחה מהדיון החשוב. מה שאנחנו רואים את הגידול המשמעותי בשנות ה-70 וחלק משנות ה-80, זה בעיקר כתוצאה מהתרחבות הסקטור הציבורי והמאבק של האיגודים החזקים בסקטור הציבורי לעלייה של השכר. אנחנו מכירים את השביתות הגדולות של אותם שנים. אז חלק העובדים גדל למרות האינפלציה, וזה אומרים מחקרים אחרים וגם מודלים סטטיסטיים שאפשר להתווכח כמה הם מלמדים אותנו על קוזליטי. זה קרה עם האינפלציה, ובעצם אני חושבת שאחרי זה, זה התאים לניאו-ליברליזם מבחינת החינוך לאל תחסכו. תוציאו הכל, תקנו עכשיו.
שזה גם מהלך ניאו-ליברלי. האם מישהו מכם, זאת אומרת, מה דעתכם או מה יש לכם להגיד על זה? הניאו-ליברליזם לא אומר את מה שאומרת אל תחסכו. הוא לא אומר תבזבזו הכל, להפך. תעשו את זה בצורה רציונלית. בדיוק הפוך ממה שאנשים חושבים. זה לא להתפרע, להפך. אתה מפתח באנשים, גם מי ש... חינוך פיננסי, זה כל המהות שלו, להביא להתנהגות שקולה, להתנהגות חישוב. זה לא פרוטסטנטי, זה לא אתיקה פרוטסטנטי. אתיקה פרוטסטנטית זה להשקיע מחדש את הרווחים בעסק, זה משהו אחר לגמרי. זה לא אתיקה של לבזבז, בניגוד לטיעונים, ההפך. זה להוציא אבל תוך כדי שיקול דעת, אוקיי? לא פלא שאנחנו רואים בשנים האחרונות שמשרד האוצר, בנק ישראל, כולם משקיעים בחינוך פיננסי. בכל העולם, זה פרויקט עולמי עכשיו, שהוא תגובה בין היתר לחלק, לרצון למשמע את היחידים שהתנהגו בהתאם לאתיקה החדשה הזאת. לא, זה לא התפרעות, זה טעות. רציתי לשמוע אם יש, כי זה תמיד משהו שמעסיק אותי, הסיפור הזה של בסוף הפקידות. אנחנו מגיעים בסופו של דבר לפקידות, לא משנה אם דרך הניאו-ליברליזציה או דרך המודל הבירוקרטי. זה מה שוובר אמר בדיוק. לכן אנחנו ובריאנים. שזה גורם לבוא. או שלא ידע פקידים. שזה לא פקידים שמסים לך אותם. מישהו מכם רוצה להתייחס? זה מה שמאפיין אותם. רק שבסופו של דבר הפקידות, הסוכניות המדינתיות, מה שאני אומר, הם משתמשים בשיח הזה כדי לקדם. אני מסכים שיש כאן כוח אדיר של הסוכניות המדינתיות מתוך אינטרסים, שוב, שלהם עצמם, בתוך מאבקי הכוח הבירוקרטיים, אבל אולי אריה רוצה... היקיאנים התפתחו לכל מיני כיוונים. אלה שלא אהבו את מה שאתה ראית, הם נהיו בשפתנו ליברטריאנים, זאת אומרת מפרקי המדינה לחלוטין. זה בדרך כלל היו אנשים היותר, אני אקרא להם נאיביים, מאמינים שאפשר להגיע לאיזו שיטה כזאת, שלא יהיה בשלטון וכו' וכו' וכו'. היקיאנים הפרגמטיים שעפו לכוח ולא אכפת להם שהמדינה תהיה מעורבת ותשתלט ובתנאי שזה יהיה בדרכם, זאת אומרת, אני רואה את המשחק הזה בין, זה זרם ענק היום, אפשר להגיד שארצות הברית, החשיבה הכלכלית בארצות הברית היא בהרבה מאוד מובנים בידיים של היקיאנים מגוונים שונים, הבחור הזה, הבן של, שרוצה, רצה לרוץ להיות נשיא, פול משהו. ועד אחרים, כן, מי שעומד להיות אולי סגן, מי שהוא יושב ראש בית הקונגרס, כן, לא, הקונגרס, שהיה רץ את זה, הם מאוד מאוד, קודם כל, אתה מסתכל על האנשים האלה, אתה רואה, וואי, הם קראו את האק. זה דבר די מדהים, זאת אומרת, מה הם קראו? איך הגרעון מתחבר עם היקיאנים? איך הגרעון? כל העולם הולך לגרעונות מטורפים, איך זה מסתדר? כי הם לא מתנהגים בדיוק לפי מה שהם מטיפים לו. זה לא דבר חדש, הם לא המציאו את זה. הרבה אנשים שמגיעים לכוח ולפוליטיקה, יש להם את העטפה במקום אחד ואת ההתנהגות במקום אחר.